שלום וברכה לכולם. אנחנו בעזרת השם נגיד חידוש קצר מתוך הספר זרע שמשון. אחת הסגולות הנפלאות והמיוחדות שהרבה מאוד אנשים ראו ישועות בזכות הלימוד בספר הזה. אנחנו כמובן מקדישים את הלימוד להצלחת כל המשתתפים כולם, כל מי שצריך זיווגים, זיווגים הגונים בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן סייעתא דשמיא וברכה כל אחד ואחד בעניינו הוא. אנחנו נגיד חידוש קצר מתוך מגילת רות. לזרע שמשון יש חיבור, קונטרס, בסוף הספר, שהוא מביא 15 חידושים מדהימים, כל חידוש נפלא, על העניינים האלו של מגילת רות. הזרע שמשון אומר שכאשר רות הגיעה להתחתן עם בועז, אז כתוב שהיא באה בחצות הלילה. דוד המלך אומר בתהילים, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. למה דוד המלך היה מתעורר כל לילה בחצות הלילה? להודות, להודות על מה? מה צריך באמצע הלילה להודות? אז הרב עובדיה מביא בחזון עובדיה הלכות יום טוב, שם הוא כותב שדוד המלך אמר, כל לילה אני צריך להודות לבורא עולם בחצות הלילה. סבתא שלי, רות, הגיע לסבא שלי, בועז, בחצי הלילה. הפחידה אותו. אם חס וחלילה הוא היה נבהל ומקלל אותה, אני לא הייתי כאן. אלא מה? בועז ברגע שהוא ראה אותה ובירר מי ומה כוונותיה, והבין שהכוונה שלה באמת זה לשם שמיים, ויש לה עניין שהיא רוצה להקים פה את מלכותו של מלך המשיח, הוא אמר לה משפט מאוד מעניין. אל תראי, אל תפחדי, ברוכה את ביתי להשם. מהמילה שהוא אמר ברוכה ביתי להשם, זכתה להתעבר אחרי שהייתה בהכרה בגיל 40 אחרי 10 שנות הכרות, זכתה להתעבר ולהביא את שלשלת בית דוד. אבל שואל הזרע שמשון, למה הוא אמר לה, אל תראי. מה, בינתיים מי שפה היה צריך להירגע מהסיפור, זה היה בועז. הוא נבעל מאוד, היא הפחידה אותו. היא באה בשקט ושכבה למרגלותיו באמצע הלילה, והוא היה בשדה, מאוד מאוד מלחיץ. אז מי שפה צריך להגיד, אל תראי, זה בועז, רות לבועז, לא בועז לרות. למה היא אמרה, אל תראי? אומר הזרע שמשון, חידוש גדול מאוד. הוא אומר, שניהם היו בעולמות גבוהים מאוד. שבועז ראה את רות והבין שהכוונה שלה להביא את מלך המשיח, והסיבה שהגיעה בחצות הלילה לגורן בצורה כזו, זה היה כדי שחס וחלילה כוחות התאומה לא יוכלו לקטרג עליהם. אמר לה בועז, תשמעי, אל תראי, בעזרת השם אני אתחתן איתך, אבל לפניי יש אדם אחר, קוראים לו טוב. למה צריכה לפחד מטוב? למה היא פחדה מטוב שאמר לבועז, אל תפחדי, אל תראי, את תתחתני איתי בסוף? הסיבה לכך היא פשוטה. אומר הזרע שמשון, יש זוהר, דיברנו על זה כמה פעמים, שעם ישראל דומה ללבנה. מלכותו של דוד דומה ללבנה, זה הסיבה שדוד המלך עשה את המבחן בינו לבין שאול בסעודת ראש חודש. למה? כי החודש מסמל על מלכות בית דוד. אומר הזוהר הקדוש, כמו שהלבנה גודלת ומתמעטת, אותו דבר מלכותו של דוד המלך, היו לה תהליכי צמיחה והיו לה תהליכים שהיא כביכול כמעט נעלמה. אבל כמו שהלבנה מתחדשת מדי חודש, אנחנו עם ישראל מאמינים, דוד מלך ישראל חי וקיים. בעזרת השם, למרות שעכשיו רואים חשוך, הגאולה תפציע והלבנה תתמלא פעם נוספת ואנחנו נזכה לגאולה השלמה. אבל מוריי ורבותיי, כמה זמן היה צריך כדי למלות את הלבנה? כאשר אנחנו מסתכלים בשמיים, 15 יום לוקח ללבנה להתמלות, ועוד 15 יום לוקח לה להתקטן עד שהיא נעלמת. אומר הזוהר הקדוש, אם תספור מאברהם, אברהם, יצחק, יעקב, יהודה, משה, תתחיל לעשות את סדר הדורות, אתה תגיע 14 דורות מאברהם אבינו, זה דוד המלך. הדור ה-15 זה שלמה. אצל שלמה זה מלשון שלמות. כמו שביום ה-15 הלבנה במילואה, אותו דבר אצל שלמה הלבנה הייתה במילואה. אמרה רות לבועז, תראה, טוב זה היה הדוד של בועז. בועז היה דור אחד אחרי טוב. לבועז היו לו ארבעה דודים. היה לו את אלימלך, היה את טוב, אבא שלו שקראו לו סלמון, ועוד אח אחד רביעי. בועז היה הבן של סלמון. אמרה רות לבועז, אם אתה תתחתן איתי, אנחנו תוך 3 דורות מביאים את דוד המלך. עובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. הגענו לדור ה-14. אם אני אתחתן עם טוב, זה דור אחד אחורה. אני אצטרך 4 דורות כדי להגיע לדור ה-14. אני רוצה להתחתן איתך, שזה כבר עוד דור אחד קדימה,
כדי שיהיה רק שלוש דורות, ונצליח להביא כבר את דוד המלך. ששמע את זה בועז, אמר לה, אל תראי ברוכת ביתי להשם. עכשיו אני רואה שכל המטרה שלך זה לשם שמיים. בועז היה מאוד זקן. רות הייתה יחסית צעירה. מה את הולכת? לכי תחפשי שידוך שמתאים לך. אמרה לו בועז, אמרה רות לבועז, אני רוצה להתחתן דווקא איתך, כי הנישואים איתך יביאו את משיח בן דוד דור אחד קודם. אמר לה, אם זה ככה, אל תראי. באמת דוד המלך יגיע תוך שלוש דורות. ובדור הרביעי זה שלמה המלך, תושלם הלבנה, והכל יהיה מושלם. ולגבי איתו ודוד, אני אדבר איתו, ואני יודע שהוא לא ירצה. ובאמת ככה זה היה, מסיבותיו. הוא טוב החליט שהוא לא מוכן לקחת את רות. רות התחתנה עם בועז, וזה למעשה הייתה שולשלת של מלך המשיח, באותו הלילה שהתחילה להתאבות, עד ימינו אנו, שאנחנו בעזרת השם מחכים לגאולה השלמה, שתהיה במהרה בימינו, שנזכה לראות בשלמות האמיתית, שזה משיח בן דוד שיגאל אותנו במהרה בימינו, אמן.